מפקד של סיירת מטכ"ל. איפה שהוא נוגע, הכל מצליח. יום אחד הוא ראה את אבא יושב ככה, עצור, הוא אומר, אבא, מה קרה? הוא אומר, בן שלי, תשמע, החג מגיע, ויש לי אסירים, ואיזה אי בודד שם, מה זה כואב לי עליהם? לא מצליח להשפיע עליהם. מה אבא, מה? שלח אותי. אמר לו, תשמע, מותק, אתה לא יכול לרדת שם. זה פעם בשנה, הספינה יורדת, אתה צריך לרדת מואסיר, זה לא אנשים פשוטים. תחשוב, טוב, טוב, תענה לי. חשב שלושה ימים, ירד למטה. הילד מגיע לשם. חודש שלם הוא בגועל נפש, מהדיבורים, מהריח. אחרי חודש בהפסקה הייתה הפסקה והחדר אוכל, הוא עלה על השולחן, נתן להם דרשה במוסר, וכולם נפלו על הרצפה מצחוק. הוא אומר, מה זה? עשיתי טעות. ירה, אני מדבר עם אנשים בגובה עיניים. התחיל להסתודד איתם, אחרי חצי שנה הוא כבר שכח מי הוא. פתאום אחרי שנה הוא שומע את הקול של הספינה מגיעה. נזכר שהוא בן מלך. We dance, we dance, we dance, we dance.